בואו לבשל איתי 8 מאכלים במיוחד לכבוד שבת. הכנות השבת בביתי תמיד כוללות ריחות של תבשילים מעבילים וסירים שמחכים שרק יתמו מהם. פינוקים שהוכנו במיוחד לכבוד שבת עם אהבה, תכנון מדויק ובלי לבזבז רגע מיותר. את כל זה אני מכינה לבד. כן, לבד. בואו למד אתכם את הדרך שלי להכין שבת בקלות. ראשית, פנו לכם את משטח העבודה. גם אורחים קטנים וחמודים. נקו היטב והתחילו להכין רשימה מסודרת. מה נבשל, איך נחתוך ואיזה ירקות הולכים לאן. אצלי הכל מתחיל בכוונה. לכבוד שבת קודש. זה מבחינתי התבלין הסודי. בכדי לייעל זמן נתחיל עם הדברים שעולים ראשונים על האש. סיר ביצים על חום בינוני מכוסה. במקביל נתחיל להכין קמר שזה מעין קיימק של העיראקים. על מגש גדול נמזוג ליטר שמנת מתוקה 42% שומן. נוסיף 2 כוסות חלב. ונביא לסף רתיחה תוך ערבוב בעזרת מטרפה. ננמיך לחום נמוך לשעה עד שעה וחצי בישול. כל מה שיכול לעלות לקיריים עולה קודם. ואז מתחילים את שלב ההכנות. או כמו שבעולם המקצועי קוראים לזה, מיזן פלס. ירקות שטופים, חלקם כבר יבשים, קרש חיתוך, כל האביזרים מסודרים, סכין, קולפן, פומפיה וגם מסחטה הפעם. הקופסאות שלי מוכנות כבר לעבודה, ואני כמובן מניחה שקית בתוך קערה או קופסה כדי לא לזוז מהעמדה, לחסוך בזמן. קולפים 3 חצילים ופורסים לפרוסות שמנמנות, לא דקות בכדי שלא יתייבשו לנו בתנור. שימו לב לעובי. מניחים בקופסה. קולפים 2 קישואים ו3 גזרים. חותכים לרבעים לאורך. וחוצים במרכז. מעבירים לקופסה. ל3 גיבולי סלרי קוצצים את העלים ושומרים בצד. את הגיבולים חותכים לאורך ומחלקים. מכניסים לאותה קופסה של הגזרים ושל הקישואים. את העלים קוצצים דק ומעבירים לקופסה נפרדת. קולפים 10 תפוחי אדמה. 1 שומרים בצד, השאר לרבעים. שימו לב לגודל. 2 מתוך תפוחי האדמה שחתכנו לרבעים חותכים שוב לקטנים יותר. הקטנים ייכנסו לקופסה עם הגזר והקישור, הרבעים לתבשילים אחרים, אז נניח בנפרד. חוצים 6 לימונים וסוחטים ישירות לתוך הקופסה. סך הכל נקבל כוס של מיץ. קולפים 11 בצלים. 1 שלם נניח עם הגזר והקישואים ו1 בצד. את השאר נחתוך חצי ואז לקשתות דקות. שימו לב לעובי של הבצל. את הבצל ותפוחי האדמה ששמרנו בצד מגרדים ומעבירים לקופסה נפרדת. אנחנו מגרדים על הצד הגס של הפומפיה. פורסים דק 25 שיני שום ומעבירים לקופסה קטנה. שימו לב כמה שזה דק. פורסים 7 עגבניות לפרוסות לא דקות מדי. ולבסוף קוצצים חבילה של פטרוזיליה רק את העלים. הכל מסודר בקופסאות בשלב הזה, מי שעסוק יכול לעצור ולחזור לבשל בערב או אפילו למחרת. שימו לב, בצל ושום לא שומרים לילה במקרר מבחינה הלכתית. אראה לכם בהמשך איך אפשר. ועוד רגע אתחיל לבשל, בואו תראו איך הסדר הזה יחסוך לכם המון זמן יקר. הכנות לקציצות בקר בקופסה, לימון סחוט לסלונה ולרוטב הקציצות, פטרוזיליה קצוצה, שום פרוס לפרגיות בגלייז, עלי קרפס לרוטב של הקציצות ולמרק הצהוב, שערונת תפוחי אדמה לעוף בתנור ולפרגיות בגלייז, קשתות בצלים שישמשו לסלונה ולרוטב של הקציצות,
חצילים לסביח, גזר, כרפס, קישואים ותפוחי אדמה לסיר מרק צהוב לקוסקוס. שימו לב, אני משתמשת בבצל שלם למרק, שכמובן ניתן להסיר בסיום אם לא אוהבים את המרקם. וכמובן את העגבניות הפרוסות לסירה סלונה. אם רוצים להתחיל יום לפני את ההכנות, את תפוחי האדמה נכסה במים בכדי שלא ישחירו. לשום נוסיף חצי כפית מלח ורבע כוס של שמן. נערבב היטב. שימו לב, הפעם אנחנו צריכים את השום בדיוק בצורה הזאת למתכון. הבצל עובד בדיוק כמו השום, מודה שאני מעדיפה לחתוך רק ביום הבישול. נתחיל לבשל. מוזגים שמן בנדיבות למגש מרופד וטובלים את פרוסות החצילים בכדי שיצופו לחלוטין. מפזרים תערובת עזבי טיבול טוסקנים ומלח. לא חובה, אבל זה די מוסיף. עופים בתנור טורבו 200 מעלות עד להשכמה. נעבור להכנת הקציצות. סוחטים את הבצל ותפוחי האדמה מהנוזלים ומעבירים לקערה עם חצי קילו בשר טחון. נוסיף ביצה, את הפטרוזיליה הקצוצה, חצי כוס של קמח מצה, 3/4 כף מלח, חצי כפית פלפל שחור, חצי כפית אבקת מרק ו3/4 כף בהרת לקציצות. מערבבים היטב. שימו לב שהתבלינים חייבים להתפזר בתוך התערובת. מקסים ומכניסים למקרר לחצי שעה. החצילים כבר שחומים וניתן להוציאם מהתנור. בינתיים גם הקמח מוכן. נוגעים, רואים שיש שכבה מעל הנוזל. שכבה שלא נדבקת לאצבע ממגע. בעדינות מרימים, שמים על קרש חיתוך עד שצונן. מעבירים למקרר כאשר מניחים מגש כפול מעל. נעבור להכנת הסלונה, שזה תבשיל דגים עיראקי חמוץ מתוק. כמעט כל הבצל נכנס ללא שמן לסיר על חום גבוה. נשמור כמות של בצל אחד לרוטב הקציצות. בינתיים נכין רוטב לעוף. 3/4 כוס רסק, 2 כפות פפריקה מתוקה בשמן, כף תבלין גריל עוף, כף מלח, כף אבקת מרק, 1/3 כוס של שמן, וחצי עד 3/4 כוס של מים רותחים. נערבב היטב עד שנקבל מרקם די משחתי. נניח בצד ונעבור להכנת גלייז הפרגיות. בקערית נניח חצי כוס רוטב ברבקיו, רבע כוס שמן זית ו3 כפות צילן. נערבב היטב עד שהכל מתאחד. הניחו את צהרוני תפוחי האדמה על המגשים. יש כאן מגש עם 4 קריים חצויים ומגש עם 8 פרגיות ארוכות. זגו את רוטב העגבניות על המגש עם העוף וודאו שהכל עטוף היטב. פזרו מלח ופלפל שחור גרוס לטעמכם על הפרגיות. ברכו את הגלייז מעל, שימו לב שהכל עטוף בגלייז. פזרו את השום מעל הפרגיות וגם את השמן שבהן הוא אושרה. אני אוהבת להכניס הכל לתנור ולפנות את המטבח. זה מקל עליי ובזמן הבישול התנור עובד בשבילי. נכניס לתנור שחומה מראש ל-190 מעלות טורבו כך שהפרגיות למעלה. ברגע שהן משכימות מעט נכסה באלומיניום עד שהן מוכנות. נחזור לסירה סלונה. הבצל כבר רך ורוב הנפח ירד. מוסיפים רבע כוס של שמן וחצי כוס של סוכר. שימו לב כמות הסוכר והלימון יכולה להשתנות לפי טעמכם האישי. מתגנים 3-4 דקות עד שהבצל מבריק. מוסיפים חצי כוס לימון, 2 כפות פפריקה מתוקה בשמן, כף של מלח וקילו 200 עגבניות קצוצות מקופסה באיכות טובה. כאשר הרוטב מגיע לרתיחה נוריד לחום בינוני ונבשל מכוסה חלקי 20 דקות. בינתיים הביצים מוכנות ואני אנצל את הזמן ליצירת הקציצות. אני מכינה 2 קערות עם ביצים טורפות ו2 צלחות עם קמח מנופה. שימו לב לעבוד בצורה מסודרת, יהיה לכם קל. אני מצפה בקמח 6 פילטים של דניס ללא אור, מניחה בצד וכמו כן את הקציצות. שימו לב להיפטר מעודפי הקמח.
אני טובלת בביצים הטרופות ומכניסה לטיגון בשמן חם חצי עמוק. באותו אופן גם הקציצות נטבלות בביצים ועוברות לטיגון. נטגן עד הזבה משני הצדדים, ולאחר מכן נעביר לרשת להיפטר מעודפי השמן. בינתיים נכין רוטב לקציצות. בקערית נניח כפית מלח, חצי כפית פפריקה מתוקה בשמן, כפית אבקת מרק, 2 כפיות קורקום וכפית בהרת. נוסיף כוס מים רותחים. נערבב היטב. בסיר נניח את הבצל שהנחנו בצד, גבעול סלרי ומעל את הקציצות. 2 כוסות אפונה מקופסה או קפואה. מחצית מעלי הסלרי הקצוצים, את הרוטב, חצי כוס לימון, ומים רותחים עד גובה הקציצות. מכסים בנייר אפייה רטוב, ומעל נייר כסף, הדקו היטב. פרגיות כבר מוכנות וקיבלו גוון משגע. זה הזמן להוציא אותה מהתנור. נכניס את סיר הקציצות על רשת מעל העוף. נעבור להכנת האורז. לסיר רחב נכניס רבע כוס שמן, 2 כוסות אורז יסמין שבררנו, ונטגן טיגון 2 דקות על חום גבוה. נוסיף 4 כוסות מים, וכפית וחצי מלח. נערבב ונכסה. ברגע שרתח ננמיך את החום לחום נמוך ונבשל עד ספיגת מים מלאה. הרוטב של הסלון המוכן. נסרים 3/4 מהכמות. מיישרים. מסדרים מעל את הדגים. מחזירים את הרוטב ושוב מיישרים. מסדרים את העגבניות מעל ומורחים במעט שמן. מכניסים לתנור שחומם ל-170 מעלות טורבו בערך שעה. נמשיך להכנת סיר המרק לקוסקוס. לסיר רחב נכניס רבע כוס שמן ונצרוב 4 קרעיים מחולקות. בזמן הזה האורז כבר כמעט מוכן. מקפלים בעדינות וסוגרים את החום והמכסה לעוד 10 דקות. וזהו, הוא מוכן. כאשר העוף צרוב נוסיף ירקות חתוכים. נערבב בקערית חצי כפית בהרת, כף קורקום, כף מלח וכפית פלפל. נוסיף כוס של מים רותחים. נוסיף לסיר ועוד מים עד גובה הירקות. נביא לרתיחה ונוסיף 2 כוסות חומוס מקופסה או קפוא. נוריד את החום ונמשיך לבשל מכוסה 30 דקות. בינתיים העוף הצלוי כבר מוכן והוא קיבל צבע מדהים. לאחר 30 דקות נערבב כף אבקת מרק עם מעט מנוזלי המרק ונמזוג חזרה לסיר. נוסיף את יתרת עלי הכרפס הקצוצים ונבשל עוד 15 דקות מכוסה. הקציצות כבר מוכנות, אני אוהבת לפתוח את הכיסוי ולצלות עוד 10 דקות. שימו לב איזה רכות מדהימה יש לקציצות האלו. המרק מוכן וגם הסלונה מוכנה לצאת מהתנור. בואו אראה לכם איך הקמר נראה אחרי יום קירור. השכבה התאבטה וקל לגלגל אותה. אני מגישה עם מעט מהנוזל ומזרזפת דבש. הכי כיף לאכול את הקמר עם חלה בבוקר של שבת. אני מניחה את המגש כמו שהוא במקרר, מכסה במגש נוסף, וביום שבת בבוקר מוציאה, חותכת ומגלגלת. אבל בהחלט ניתן לגלגל ולשמור בקופסה אחת ואת הנוזל בקופסה נפרדת ובעת ההגשה להרכיב. הסירים מבעבעים והשולחן מספר סיפור של בית. כל מה שהכנתי באהבה, בשביל מי שאני הכי אוהבת. בחרתי לחלוק איתכם את המטבח הפרטי שלי בכדי ללמד אתכם מכל הלב קצת מהדרך שלי. אני מאמינה שכאשר אנחנו מבשלים באהבה, אנחנו מכניסים חלק מהלב לסירים. מקווה שתהנו, תבשלו, תפנקו, ובעיקר תאהבו. שבת שלום.